בואו אני אראה לכם איך עשיתי שיהיה לי שתי וואטסאפים בטלפון, וואטסאפ אחד לעסק ווואטסאפ אחד אישי. אז מה שאתן צריכות לעשות אם אתן רוצות שיהיה לכם שתי וואטסאפים בטלפון, אתן צריכות שיהיה לכם שתי כרטיסי סים, אוקיי? ברוב הטלפונים אפשר לשים שתי כרטיסי סים, פשוט תוציאו את המגירה ותראו אם אפשר לשים כזה אחד מכל צד או שיש לכם מגירה כפולה. סבבה, אחרי ששמתם שתי כרטיסי סים אחד לכל טלפון, אתם צריכות שיהיה לכם שתי אפליקציות. אפליקציה ראשונה זה וואטסאפ הרגיל שבטח יש לכם, אפליקציה שנייה זה וואטסאפ ביזנס, ואז אתם משתמשות בכל אחת מהאפליקציות לכל אחד מהמספרים. אפליקציה אחת כבר יש לכם של וואטסאפ, אז תשאירו אותה עם המספר הקיים, ואז הסים שאתם מוסיפות תורידו את האפליקציה שאין לכם. נגיד אם יש לכם וואטסאפ אז תורידו ביזנס, אם יש לכם ביזנס תורידו וואטסאפ. זה שתי אפליקציות שונות, ובאפליקציה החדשה שהורדתם תקשרו אותה למספר הסים החדש, וככה בעצם יהיה לכם שתי וואטסאפים.